שמי אדיר בקשי, מחטיבת הביניים בגין בנס ציונה, בן 14. אני רוצה לדבר על אשרית הפורמן, שהוא שבר את הכי הרבה שיאי גינס. האם פעם חשבתם לעשות ג'אגלינג? אבל לא לעשות סתם ג'אגלינג, לעשות זאת מתחת למים, בעוד ששורצים סביבך מלא קרישים. אשרית הפורמן חשב על זה, עשה את זה ואפילו הצטיין. אשרית הפורמן, בן 56 מניו יורק, מנהל חנות טבע, שבר לפני כ3 שבועות את שיאו ה-124. הוא תפס הכי הרבה לימונים בדקה עם עיניים עצומות. בנוסף לשיא זה, פורמן שבר עוד המון שיאים מוזרים ומגניבים. הוא איזן בקבוק חלב למרחק של 130 קילומטר. הוא הכין את סוכריית המקל הגדולה בעולם, שמשקלה 3 טון. בנוסף ל-124 השיאים הללו, פורמן שבר עוד 218 שיאים שנשברו כבר על ידי מטורפים אחרים. פורמן שבר בסך הכל 342 שיאים, שזהו גם שיא בפני עצמו. פורמן המכונה גם מר גיוון, שבר את שיאו הראשון בשנת 1979. הוא קפץ 27,000 פעם קבוצות פיסוק בלי הפסקה. פורמן אומר, בתור ילד הייתה לי משיכה עצומה למקומות אקזוטיים ולאנשים הנמצאים בספר שיאי גינס. אבל אף פעם לא חשבתי שבאמת אכנס אל אחד השיאים. פורמן מוסיף ואומר, כי אם יש לך גישה, אין דבר שהוא בלתי אפשרי.